בוקר טוב חלבונים חלבונות ומה שביניהם, אנחנו כאן בלא בוקר, כבר ערב, כבר לילה, שלום לאמא, לבלוג החדש, תגידי שלום, אמרת שלום, כל הכבוד, ושלום לקיקי! ישנה פה גם בערב שלום! אנחנו היום הולכים לטייל בחדרי כושר בישראל! שלום במקרה בחדרי כושר בישראל, חוזרים ובגדול, בענק! אנחנו כאן בחדר של אח פעות שלא נמצא כי הוא בחדר כושר בעצמו, אני מתארגן עכשיו לאימון פוש! עם האחד והיחיד, כולכם מכירים אותו, טלינג! עידן אופישיאל דה כהן דה קוק. כל השמות שאתם מכירים שיש לו, אני לא זוכר מה עוד, יש לו איזה עוד כינויים, אבל בכל מקרה הוא הולך לעשות אימון פוש, ואני בכלל אין לי אימון היום, אבל אני אעשה איתו גם אימון פוש, כי למה לא לעשות אימון פוש? כל פעם שאני יכול, איזה כיף הולך להיות. אז אנחנו נצא היום לחדר כושר חדש, דנדש, שנבנה לא מזמן, אמרתי שאני אהיה שם, ולא הלכתי לשם, לא היה לי זמן, וכי הייתי פצוע, כמובן, כמו שאני אוהב להיות פצוע כל הזמן. אז היום אנחנו הולכים לפרופיט פתח תקווה. לא יודע אם זה אם המושבות או לא אם המושבות, אמרו לי זה בקניון, אנחנו הולכים לראות אם זה בקניון, אין לי מושג איפה זה, אנחנו הולכים לראות את החדר כושר ולדרג אותו כמו שאנחנו אוהבים עם דה כהן. אנחנו נפגש שם ממש עוד מעט כי אני כבר מתארגן לאימון עכשיו. This is my outfit for today and if you don't like it, you could leave. שימו לב חברים וחברות, אנחנו פה עם כובע של מצב אבטר, כובע של ממלכת האדמה, איזה טירוף, איזה כיף, שם אותו, יוצאים עכשיו לחדק, ברגע זה, נתנו פה רעישה. מה זה? זה הסיכה של אינבל, של השיער שלה, הרסתי לה זה, סליחה אינבל, יתואר. עדיין בדרך, כבר 40 דקות, דה כהן פה מאחורי עם האוטו, אנחנו מכוונים שלושת חדרי הכושר של פרופיט שיש פה בפתח תקווה, שלושה פרופיטים בפתח תקווה, להזזל, היינו כבר בכולם, יש, שימו לב, אני אעשה לכם סדר, כל מי שלא מפתח תקווה ורוצה להתאמן בפתח תקווה, וגם מי שמפתח תקווה ובטח לא זוכר איזה פרופיט הוא הולך להתאמן בו, כי יש כל כך הרבה, למה יש כל כך הרבה? אף אחד לא יודע, יש אחד בסגולה שהוא לא כזה נחמד, היינו בו עכשיו, הסתכלנו והלכנו, יש אחד באם המושבות שבו הייתי כבר עם קורל פעם, ועכשיו יש אחד שאנחנו הולכים אליו שהוא החדש שבו אנחנו רוצים להתאמן. כן כן חברים וחברות, תרשמו לכם, שלוש חדרי כושר של פרופיט בפתח תקווה. תודה לכם פרופיט שדאגתם לפתוח שלושה סניפים ענקיים פה בפתח תקווה, לא כמו במודיעין שיש רק אחד וזה מספיק, ויש אייקון אחד וזה מספיק, אם היה ספייס זה גם יכול להיות נחמד, אבל יופי, פרופיט, פרופיט ופרופיט בפתח תקווה, זה נפלא מאוד. אנחנו בדיוק שבע דקות, עוד שבע דקות אנחנו מגיעים לשם, אני לא מסוגל יותר, אני משתגע, אני משתגע. ודה כהן פה נצמד אליי במאחורה עם המרשדס שלו, וכהן סלעת חמוד, הוא יש לו רייג' רציני, למה היה לו עכשיו איזה ריב מפחיד בטיק טוק, משהו מפחיד, אז הוא בא עם רייג' פאמפ קאבר. איך הפאמפ קאבר? לטס גו. זה לא אוברסייז, זה אוברסייז, זה אוברסייז. מאיפה מביאים את האוברסייז של רק אולמייטי? לא במומן. תימו לב, אני רוצה לראות אולמייטי, אוברסייז של אולמייטי, זה הכובע הנדיר, ואנחנו הולכים לראות איפה זה בדיוק. סירה, איפה זה הפרופיט? מינוס אחד? תודה. וואי, כן, מה זה? הכל פה חדש. הכל פה אמריקה. מה זה גדול? וואי, מה זה? מה זה? דובאי, מה קורה פה? היית בפעם? לא, בחיים לא. למה הכל נראה פה חדש? אני כאילו, הצלם שלך. כן. טוב, אז אתם באים אחריי לעוד יום. אנחנו באים אחריך לאיזה יום. לא, בית הוראה. מה, אכלתי ג'פטן טריקות לפני האימון, זה טוב, לא? ג'פטן טריקות, הוא אכל. אני אכלתי 450 גרם אורז. קומה, מינוס אחד. וואי, מה זה הטירוף הזה? נשבע בדובאי גם כאלה. אחרי הכושר פה, במינוס אחד? אה, יש פה גם מעלית. אה, הנה, נו. טוב, זה פה. או, מעלית עם מרות. אין פה מרות בעצם. הנה, יש פה חצי מרות, אפשר לראות את הגיינס. טוב, אין פה חבר'ה, אין פה ילדים. מקווה שיהיה פה הרבה. שיהיה פה ילדים. קיבלנו מאוחר, זה טעות, תן רובי, תן לבלוג, תן שלום, תן שלום פה. מה קורה? זהו, שלום זריף, לא רק שפשר. רגע, יש פה פרומות? יש פה פרומות? די, מה זה, זה הכל ממומן. דקוין, דקוין, יגיד את זה. טוב, אנחנו ניכנס. קבלו אותו, בבואות רוח, מה זה? קבלו אותו! יאללה, כמובן, עושה לנו סיבוב פוזה. אז זה הלוקרים. זה הלוקרים. וואי, תקשיב, הכתף שלך לוקחת את כל ה... אני נראה כמו פפרוני. כל האטנשן, וואי, אני נראה כמו פיצה. זה הלוקרים. אתה יכול להגיד לי שהם פה אינטרנט? יש, אבל פרופיט קוראים לו, מהי פרופיט? רגע, מה, יש לי פיפי. טוב, אחרי זה פיפי. אה, אזור שלם לבטן. What the fuck? זה בטן? מה בטן בזה? זה חצת חזה. קורל עובד עליי. מה הדבר הזה? What the fuck? מה זה? זה חול. טוב, זה חול. תגיד לך צלע שלך, אגב, אני נורא מצטער על מה שאני חצה. מה, זה עדיין נשאלת אלומה אם אתה שברת לי אותה או לא? זה אזור פרוספיט, זה... פה אנחנו לא נהיה. דן, בוא כבר. באמת, מוגזם, מוגזם, מוגזם. אבל איזה גדול המכונה, איזה מכונה. כן, רגע, לא יודעת בכלל לסוף. מה זה? או, וואי, איזה ריח יש פה של חדש. אה, עבדה!
מתגלגל, יש לך פה מלא סקווט טרקים. היי, קול, אוי, מגניב. אתה פה בנצ'ים בשבע. אוי, יש פה אקסקווט מפחיד. ותראה איזה משקולות אחי. עידן, בוא. מה, דמבלים עד 45 קילו? כן, עד 45 קילו. תראו איזה מגניב, הם שומרים את הפלטות תלויות. הו, חזק. בוא נה, כאלה אין לנו אצלנו. 15 אין אצלנו בפרופיט, אני משווה הכל לפרופיט במודיעין. וואלה, אין את זה. איזה יופי. תראו פחושים, קורל פה עושה יד אחת. אני רוצה לראות היום את דקוין עושה 132.5. 132.5 בנץ'. אני באמת לא נעים לי להגיד שאני לא הצלחתי 130. לא יודע, לא יודע איך מצליח להיות כזה חזק הילד הזה. ילד חרא, חזק. נותן פה חימום. הלאה, תן לנו פה חימום עם טכנולוגי. היי סיר, פליז מייק מי בי סטרונג. מהיום אני לא עורך יותר. טוב, הבעיה הכי גדולה בחדרי כושר כאלה שצריך ללכת כל כך הרבה כדי להגיע ליעד הבא. בגלל זה אני אוהב לקחת איתי את התיק, אבל אסור לקחת איתך את התיק. אז צריך ללכת פה מלא, עושים מלא אירובי. זה לא נחמד בכלל, זה לא כיף לי בכלל, אני לא אוהב את זה. והתקרה פה גבוהה, והתקרה בחדר של האימונים נמוכה. זה עושה לי קצת קלסטרופוביה, וזה לא נחמד גם, ועל זה גם יורדות נקודות, אוקיי? וקבלו מה יש פה. איזה טירוף, מלא חלבונים וחלבונות. איזה כיף, מה זה? בום, 100kg על המות, קרוב אנחנו נכנסים פה ל-100, מה זה אנחנו? כשאני אומר אנחנו, אני מדבר על עידן בלבד שנכנס. אני לא עושה אימון היום, החלטתי בסוף שאני לא עושה אימון. היום לא אמור להיות לי אימון בכל מקרה, אמרתי אולי אני אעשה קצת אימון פוש בקטנה, בזה, פה ושם, פוש, כתפיים. לא, הכתף שלי עושה קולות, לא אוהב את זה, נמאס לי להיפצע. אני אחראי היום, כן, כן, אני אחראי היום, חברים וחברות. אני לא עושה אימון פוש היום, ואני לא עושה שום אימון היום, אוקיי? אוקיי. היום עידן עושה אימון, הוא שובר C, פעם הבאה אני אשבור את ה-C שעידן יעשה היום. אם הוא יצליח בכלל לעשות 132, כמו שהוא חושב שהוא יצליח לעשות. הלאה! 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 ניסיון ראשון, לא צלח. חברים, תעשו פה שלום לבלאווג. לטס גו! טו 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 טוב, יש לי הרבה על מה לעבוד, חברים וחברות, לנצח את הדבר הזה יהיה קשה מאוד. כל הכבוד לדקוק על ה-132.5, כמו שראיתם. אתה מבסוט? לטס גו! יא בודי! שלום לכם חברים, תודה רבה שהצטרפתם לסרטון. אנחנו נמשיך באימון הזה עכשיו ברגע זה. טוב, דקוקי פה מסיים את האימון שלו, נתן 132. אני נתתי פה קצת פימפומים, יד קדמית, יד אחורית, בקטנה, ברגוע, כי אני פצוע עדיין. אני אחראי היום, כן כן אני אחראי היום חברים וחברות. זה הזמן לסשן פאוזינג. טוב, היה לנו חרא של אימון, איזה כיף, אבל אחלה מקום, אחלה מכון. אחי, תשמע, האימון הזה, אני אגיד לך, לא אמור להיות לי בכלל אימון, אבל גם לי לא. מה שקרה עם דניאל יונה היום, אחי, פשוט כאילו אמרתי לעצמי, אין סיכוי שאני לא... אין סיכוי, אחי, אין סיכוי שאני לא מעלה 132.5 לחזרה. לא עניין אותי, אחי, שתבין, לא היה אכפת לי כאילו לעצור את כל האימון. אתה יודע, הייתי כאילו אמור להמשיך את האימון או משהו. פשוט עצרתי אותו, לסגור את החזרה הזאת, אחי. עשיתי לך גם סגירה כזאת, איזה סגור את הסצנה. לא סגרת כלום.